שמי יעקב. אני מאוד מקווה שתהנה מהספר שכתבתי, מקווה שתרגמו אותו טוב. ואני רק אגיד לך בכמה מילים על מה הוא מדבר. הוא מדבר על זה שלתת ללב שלך לחמם את כל הקרח שיש עליך. לב יכול ללמוד אהבה. אין בן אדם שאין בתוכו אהבה. אין איש שאין בתוכו אהבה. אין אישה שאין בתוכה אהבה. לא קיים כזה דבר. אבל אנחנו מבקשים ללמוד את האהבה הזאת, להנחיח אותה ביום יום שלנו. וזה פלא גדול, ממש פלא גדול הדבר הזה. יש לב פועם, והלב פועם הזה הוא נמצא בתוך כל אחד מאיתנו, בתוך כל אחת מאיתנו, מדבר מבפנים, וזה הדיבור האלוקי הכי עמוק שאפשר לגלות מבפנים. אחרי זה אנחנו יכולים לגלות אותו כמה הוא נמצא בחוץ. אבל השפה הזאת, שפת הלב, היכולת לתקשר דרך החיים ודרך התורה ולעשות עבודה שבלב, זה בעצם משהו שמאוד מאוד, מאוד קיבלתי במילים שבספר מהשילוח. רוב הספר הוא עוסק ביום יום. הקצב של החיים שלנו משתנה מבן אדם לבן אדם. אין קצב שהוא בעצם מיותר. אין קצב שהוא מיותר. החל ממוזיקה קלאסית וכלה בטרנסים. לכולם יש מקום, לכולם יש תפקיד. העבודה שלי בכתיבה הייתה ובכלל, העבודה שלי בכתיבה ובשיעורים זה להשריש את זה כמה שיותר לאדמה, כמה שיותר זה רלוונטי. והבקשה היא להצטרף למסע הזה של להנחיח את העתיק הזה, את השורשי הזה, ביום יום. ביום יום המתחדש, המתפעל, המתרגש, החי, הנושם. וזה אני מזמין את כולם שיצטרפו, וגם את עצמי.